תודה. מכירה, יש לך את הסימון שבילים. אוקיי. אבל לא ראינו אותו קודם. סימון שביל ירוק. איך קוראים לך? רב אמנון עומד בתוך בור מים, אבל במבט, אני לא ארכיאולוג, אבל לא צריך להיות ארכיאולוג גדול כדי להבין את מה שאני הולך להגיד עכשיו. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים בור מים שקרה לו משהו. מה זאת אומרת? הבור מים, סליחה, אני, הבור מים נמצא שם, הפתח של הבור מים נמצא, ושם שואבים מים. אבל כאן פרסו פנימה לתוך בור המים, האם בשלב מאוחר, האם שזה היה בפעולה, ויש מדרגות שיורדות אל תוך בור המים. עכשיו למה זה ככה... מקווה? תראו, על איזה תקופה, כמובן שאם יש בור מים ויש שטיח יפה בפנים ורואים מדרגות שיורדות לתוך בור מים, אז המילה שקופצת לנו לראש זה כמובן מקווה. ופה יש פה, איך אומרים אצלנו, וואו וויווה. למה אני אומר את זה? כי אנחנו מדברים כמובן על התקופה הביזנטית. חברים, כולנו יודעים שבתקופה הביזנטית אין התיישבות ביהודה. סליחה, אני אומר משפט שצריך להגיד, אתה תיזהר בו, כי בדרום הר חברון, כולנו מכירים בסוסיא, ומסביבה יש יישובים ביהודה, יישובים בודדים, ששרדו גם בתקופה הביזנטית. אבל, אחרי מרד בר כוכבא, כולנו יהודים, 135-136 לספירה, אין יותר יישובים יהודים ביהודה. אני אומר, יש מקרים יהודים שאנחנו יודעים להגיד עליהם. זאת תקופה, זאת תחורה בתקופה הביזנטית. מה המשמעות? זה לא מילים שלי כמובן, זה מתוך סקרים שנעשו כאן. מה המשמעות של חורבה בתקופה הביזנטית? שאולי, אני אקרא לה את כל הסייגים, כי אין לנו פה שום דבר ברור יותר מזה, אבל אולי משמשת להתיישבות יהודית בלב הרי ירושלים, בלב הרי יהודה? סימן שאלה, אין לי יותר מה להגיד, אבל אני חושב שהאמירה הזאת מספיק... אולי אחרי הביזנטית. יכול להיות שהמקווה...